אז נופר, למה באת אליי? אז אני באתי, את יודעת, האנגלית שלי כבר מעולה. אני באתי בעיקר לשייף. אוקיי, let's do it. אוקיי. Tell me about yourself. עכשיו כאילו? Yeah. What you want me to say? What do you want me to say? סליחה? You have to say the do. What do you want me to say? סשה, לא הבנתי, למה את מתנסית עליי? נופר, אני לא מתנסית. I'm just here to help you. To help? לא, היא חיה בסרט. Yes, to help you, to succeed. לא, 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 לא. איפה התיק שלי? נופר. Let me tell you something. You need me to help you, not less, okay? נופר, please. את תעיפי את המבטא, בסדר? עברית, חיים שלי. זה שהיית בכוכב נולד. מה הקשר כוכב נולד? נופר. חיים, אני גם יודעת לעשות מבטא. נופר. ביי. Goodbye. The fuck does that?